ערב טוב, אתם באנגר 9, תוכנית הלייט נייט החדשה של ערוץ 9. והערב, היא יוצרת צעירה שבעבודה קשה ועצמאית מנחיתה טונות של ביטים שמנים על ראפ עוקצני. עם הבחורות המובילות בפופ האלטרנטיבי המקומי, והיא גם תופסת מקום של כבוד בקהילת הדנס האנגלית. יש לה סגנון הופעה ייחודי, והיא נחשבת לאייקון אופנה ואושיית סטייל. היא אפילו סומנה על ידי ג'ייזי שהרעיף עליה מחמאות בבלוג שלו. גבירותיי ורבותיי, קבלו את עדי אולמנסקי. I getting lost that night. More he's out of sight. Yeah, I wish you were by my side. Part of me knows that you were right. I didn't get how hard you tried. Since you were gone, my heart can seem to be okay. Can I heal without feeling time? Can I heal without feeling around? Can I heal without feeling? Can I heal without falling? Whoa, I'm so many things I didn't do, could only see it once we're through. And I cannot sleep with you. I guess there is a part of you me no matter what I do. God, what the hell? How can you let this go away? Can I heal without feeling time? Can I heal without feeling around? Can I heal without feeling? Can I heal without falling? Whoa, I'm I'ma be stronger, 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 I'ma be better, I'ma be better, I'ma be better, I'ma be better, shit. I'ma be
be stronger, I'ma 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 be better, I'ma be better, I'ma be better, yeah. ADI, Falling, זה השיר הראשון שביצע כאן עדי אולמנסקי. הנה כמה דברים שלא ידעתם ולא העזתם לשאול על עדי אולמנסקי. היא בת 26 ממבשרת ציון, ובשנת 2007 השתתפה בעונה החמישית של כוכב נולד, לצד מרינה מקסימיליאן ובועז מעודה. אחרי פלירט קצר עם המיינסטרים, ירדה אולמנסקי למחתרת, ושם החלה לבנות את הזהות שלה. כסולנית להקת האינדי לורנה בי, חיממה אולמנסקי את בלונד רדד, ופגשה את סולן פלפ ג'רוויס קוקר. היא גם החלה לייצר קשרים עם תעשיית הפופ האנגלית. בקריירת הסולו שלה היא עושה כמעט הכל בעצמה. החל בהפקת השירים, דרך הפצתם ותפעול עמודים ברשתות החברתיות, וכלה בסטיילינג ובימוי של קליפים. היא אכן ידועה כנמלה חרוצה שעובדת קשה. בעבר היא מלצרה את חייה וקילתה שעות על גבי שעות במחירת בגדים. אך כיום, כשהיא על קו אנגליה-ישראל, היא מצליחה להתפרנס יפה ממוזיקה. אולמנסקי שיתפה פעולה עם כמה אומנים מקומיים ובינלאומיים, שהבולט בהם הוא המפיק הישראלי לשעבר בורגור. איתו יצרה קליפ שזכה ל1,700,000 צפיות ביוטיוב. 1,700,000 צפיות ביוטיוב. ויש לה ויקיפדיה באנגלית עם עשרות מראי מקום להמלצות וביקורות חמות. לאחרונה היא צולמה על ידי צלמת האופנה והמוזיקה הבריטית פיונה גארדן. כמה דברים, איזה יופי. ואת כל זה הספקת עד גיל 26. כן. מדהים. ואני מרגישה זקנה. לא, קודם כל יש לך עוד דרך ארוכה. קודם כל הזכרנו שאת סטייל, אייקון אופנה, אז ספרי לי קצת על האוטפיט של היום. היום הקו הכללי היה תחלת. תחלת? כן, אז כן. לא, אני לא יודעת, האמת שלא חשבתי על זה יותר מדי. לא לקח לך יותר מדי זמן. זמן. זה ברגיל. ועל השיער, את יכולה לספר? מי עושה לך את הסטיילינג לזה? השיער זה משהו שהוא כבר שנים אני מטפחת. כן. זה לא שלי, אמנם האורך הזה, אבל אני כאילו כל הקטע של צבעים, ואני ממש מתפרעת עם צבעים וצורות שונות של שזירתו של השיער. כן, כל הזמן, כל הזמן. אני זוכר אותך גם עם רסטות. וואו, היה לי הכל, באמת, כל דבר כאילו שאפשר לחשוב. טוב, אנחנו נגיע עוד לאופנה ולעניין הזה, אבל אנחנו פה בשביל לשמוע קצת מוזיקה ומוזיקת פופ, ולדבר קצת על המוזיקה שלך ועל הדרך שלך. אז קודם כל, בימים אלה, מה קורה בימים אלה? בימים אלה אני עובדת על איפי חדש. חזרתי ממש לא מזמן מהופעה בפסטיבל גלסטונברי, שזה כזה היה פסגת השאיפות שלי, וכיף גדול. וזהו, אני בעיקר כזה באולפן רוב הזמן, פשוט עובדת מלא, וטסה די הרבה להופיע, ואתה יודע, עובדים קשה, כרגיל. ובעיקר טיסות לאנגליה. לרוב, כן. האמת שהופעתי השנה גם כמה פעמים בארצות הברית. זהו, כי אני רוצה להגיע לאיזו נקודה אמריקאית. ג'ייזי, איך הזכרתי את זה בפתיח, ג'ייזי המליץ עליי, סימן אותך. זה ממש הזוי. האמת שכאילו מה שהיה מדהים בסיפור עם ג'ייזי זה שזה פשוט נפל משום מקום. פתאום קיבלתי פנייה בפייסבוק ממישהי שעובדת בבלוג שלו, שאמרה שהם שמעו את האיפי, את המיקסטייפ, סליחה, הדבר הראשון שהוצאתי כאילו, ושהם רוצים לכתוב על זה, והייתי בשוק, כאילו לא. והם כתבו? הם כתבו, כן. ואחר כך היה איזה פולו-אפ, המשכת? אנחנו בקשר טוב, אני והבחורה, אבל אני והוא פה פחות. לא יהיה איזה דואט עם ביונסה בקרוב. תופרים את זה. תופרים, כן, בסדר. אז בואי תספרי באמת על הפסטיבלים האלה שהיית בהם בארצות הברית, על כל הדרך הזאת, איך עושים את זה לבד? זה קשה, זה הרבה עבודה קשה. אני באמת עושה הכל לבד מהבחינה שכאילו אין לי נגיד מישהו שקובע לי הופעות, אתה יודע, וזה כזה הרבה ליצור קשרים. אז כל פעם שאני טסה, מלא פגישות ומלא זה, ואתה יודע, זה הכי, בן אדם אחד מכיר לך את האנשים שלו, ואת האנשים שלו ואת האנשים שלו, ומשם פשוט הגעתי להזדמנויות די מדהימות. השנה הייתי פעם ראשונה בכלל בארצות הברית, כאילו לא הייתי עד גיל 25 בעצם לא הייתי בארצות הברית, וטסתי להופיע בפסטיבל שקוראים לו Culture Collide. ב-LA. כן. של המגזין, של פילטר. נכון, אני מכיר את החברים. זה היה כיף, גם האמת שטרי פויזן, שהם גם ישראלים, גם כן, זהו, אני מכיר את הפסטיבל מהקשרים באמת הישראלים שנוצאו, כן, ואפילו יצא לי לארח את אנשי פילטר בארץ. אז בעצם, מה את חושבת? מה מיוחד? למה כל כך אוהבים אותך? דווקא על ארצות הברית, על אנגליה, כי הנסיעות לאנגליה יותר תחופות, נכון? נכון, זה קטע. האמת שאני לא יודעת מה... מה מדבר לאנגלים אני חושבת שיש משהו כאילו קצת... הרי אנגלים הם מאוד מאוד אג'יים, בטח שבמוזיקה יש משהו מאוד מאוד אג'י ואנדרגראונד בסצנה שם, כאילו שהוא מאוד נועז, הרבה יותר מבאמריקה, שאמריקה זה קצת יותר עגול ופופי ומתוק.
ונראה לי שלראות בחורה שכזה קצת עושה הכל וכזה מרפרפת וזה, זה כאילו, אתה יודע, זה כזה קצת נראה לי נוגע בהם. וגם יש סצנה כזאת, זאת אומרת, את לא בודדה במערכה, נכון? אני ממש לא היחידה, כן, יש מלא ראפריות מדהימות באנגליה, שזה פשוט מדהים, כאילו, לראות. מה את שומעת? נגיד, מה מסתובב לך בטלפון? איזה קולגות? אם אנחנו מדברים על ראפריות אנגליות, אז יש מישהי מדהימה, שגם מופיעה עכשיו בגלסטונברי, שקוראים לה Little Sims. Little Sims. כן, בחורה שחורה בריטית מדהימה, מדהימה. ואת מספרת על זה שאת עושה לבד, ואת ממש גם מייחצנת את עצמך לבד? זאת אומרת שצריך לקחת חברות בוקינג במקומות האלה? זה חלק וחלק. רוב השנים עשיתי את זה לבד, אבל בשנתיים האחרונות אני עובדת עם איזו חברת יח"צ אנגלית, שכאילו עוזרת לי, אתה יודע, בכזה זה, ובאמת דרכם הגעתי להמון המון המון דברים חדשים, כאילו, אתה יודע, גם מקהל חדש, כל מיני פרסומים ודברים. קיבלת המון תגובות טובות ברשת במהלך השנים האחרונות, מכל מיני מקומות. מה הדבר שהכי הפתיע אותך? אני יודע על מדינת... מה? משהו מאלג'יר. וואו, זה היה הדבר הכי מטורף. ספרי לנו. קיבלתי פנייה, אני לא זוכרת אם זה היה קומנט או הודעה בפייסבוק, מילד בן 12, כן. שגר באלג'יר, ואמר לי שאם המשפחה שלו תדע שהוא מקשיב למוזיקה שלי, הם ירצחו אותו. ובוי. משהו הזוי. אבל שהוא כל כך אוהב את המוזיקה, והוא היה חייב להגיד לי ונננה, וזה היה פשוט כאילו, אתה יודע, כזה... כאילו בשביל זה, בשביל הרגעים האלה, כאילו אני עושה את אתה יודע, לדעת שאתה נוגע במישהו ברמה כזאת שהוא כאילו... לגמרי מחמם את הלב. מדהים. טוב, אנחנו ממשיכים, מאוד מרתק וכיף, אבל אנחנו חייבים לצאת להפסקה קצרה מיד אחרי הפרסומות. אתם מוזמנים, אגב, בזמן הפרסומות לכתוב לידי שאלה בפייסבוק שלנו, בהאנגר 9, מיד אחרי זה אנחנו ממשיכים לדבר עם עדי על המרוץ לצמרת שלה, שמתחיל בכוכב נולד, עובר בלונדון ולא פוסח גם על מודיעין, מיד חוזרים. חזרנו, האנגר 9, גם בפייסבוק, האנגר 9 בעברית. אם יש לכם שאלה לעדי אולמנסקי, אתם מוזמנים לכתוב לנו. אני עדי אולמנסקי. קודם כל, אולמנסקי, יש איזה ניחוח רוסי? יש לך קשר? יש שם... נו, מה? איפשהו מאחור. האמת שאבא שלי נולד בארגנטינה, אבל נראה לי שממש כזה... שיש הרבה יהודים שהיגרו מרוסיה לארגנטינה? אני חושבת שזה אוקראינה, אבל אני לא בטוחה. בסדר? זהו, כן. אבל תמיד, כל חיי שאלו אותי אם אני רוסייה, זה כאילו, אתה יודע, אני כבר מרגישה שאני חלק מזה. גם בכוכב נולד שאלו אותך אם את רוסייה? גם בכוכב נולד. בואי נחזור רגע, זה לא מיליון שנה אחורה. היית חייב להכניס את זה. הייתי חייב, כן. תשמעי, 2007, או כוכב נולד 5, נכון? אפרופו בחורות רוסיות, גם מרינה מקסימיליאן שם, בועז מעודה, שהוא רוסי ידוע מתימן. תספרי לי על עדי של אז, עדי שהולכת לאודישן, עדי מה קורה לך? עדי של אז, הייתי בצבא, אז הייתי בת 18 וחצי, משהו כזה, והייתי, נראה לי, די עבודה בחיי הפרטיים, בטח שמוזיקלית, ובעצם סוג של קיבלתי פנייה מההפקה של כוכב נולד, סימנו אותך כמו ג'ייזי. כן, בדיוק. הם ידעו שמשהו הולך לי. כן, כן. ובהתחלה, כאילו, אמרתי כזה, מה פתאום, אין מצב, ונננה, וכאילו מאוד לא התחברתי לכל רגע, למה פנו אליך? היית בלהקה צבאית? לא, האמת שלא. הם כאילו מקבלים כל מיני המלצות, מכל מיני מוזיקאים, אז פנו למורה שלי למוזיקה, והוא המליץ עליי ועל עוד מלא אנשים אחרים. וקיבלתי הזמנה לאודישן. ומתוך מאות את מתקבלת, את בנבחרת. נכון, שזה כאילו היה פשוט הזיה בקטע, אתה יודע, אתה הולך כזה, אתה אומר, טוב, בקטנה וזה, ויהיה צחוקים, ופתאום, מה, אני מתוך, אתה יודע, 80,000 איש, וזהו, והייתי קצת בשוק, ומצד שני, אתה יודע, זה גם כאילו חוויה שהיא גם כיפית, כי זה כאילו, זה פשוט, בוא נגיד שבזמן שאתה בצבא, להיות פתאום בכוכב נולד, ושאתה הולך ברחוב ואנשים מזהים, זה... ובדיעבד זאת חוויה טובה? כאילו, עכשיו את אומרת, זה כיף כזה, בהסתכל מאחור, אבל... בדיעבד, זה בנה אותך למה שאת היום? זה לגמרי השפיע על מה אתה יודע, לאן שהגעתי, כי זה נתן לי פוש. האם אני מתחרטת? אני לא מתחרטת, כי אין לי מה להתחרט על דברים, אבל אתה יודע, זה לא שזה משהו שאני גאה בו, אני די כזה מצניעה את זה בכל דרך אפשרית. את מוצאת איזשהו חוט מקשר בין כוכב נולד ללורן נבי, למה שאת עושה היום? זה התפתחות מוזיקלית, אומנותית? אני לא חושבת שהתפתחות מוזיקלית, אני חושבת שזה כן נתן את הפוש. כאילו, אני זוכרת שהודחתי מהתוכנית, ויום אחרי זה דיברתי עם יואב, שהוא היה אחד מהלהקה בלורן נבי, יום אחרי ההדחה, ואמרנו, יאללה, בוא נעשה להקה. אז כאילו, כן היה שם. אז זה כן, זה הטריגר. לגמרי. אז תודה, כן. מקסים. בואי נעבור באמת, הזכרנו את לורן נבי, מה קרה שם? הייתה בהתחלה תקווה גדולה של פופ, אינדי פופ ישראלי, ואיכשהו
זו הייתה חוויה מדהימה, אתה יודע, עשינו מוזיקה כמעט 3.5-4 שנים. להזכיר, את היית סולנית? אני הייתי סולנית, בהתחלה התחלנו 5 נגנים, לאט לאט זה הצטמצם, מישהו אחד עזב, ואז עוד אחד עזב, בסוף היינו 3. עברנו לגור בלונדון ביחד איזו תקופה, וזה, ואני חושבת שהאמת שזה די מה ששבר את זה. מה, השותפות? מישהו לא שטף כלים ו... דברים כאלה. אתה יודע, זה פתאום מוציא את כל הקשיים וכל האינטריגות וכל העניינים. את כל הגרביים המלוכלכות. משהו כזה. אז כן, זה בעצם פרק... אז נשארתי עם איזה טראומה כזה? מתהליך של הרכב, כי אנחנו רואים אותך היום הכל לבד, את שולטת פה בעשרות נובים וכפתורים כדי לעשות הכל לבד בעצם, בלי להק. לא יודעת, יכול להיות שזה לקח אותי למקום הזה של כאילו לסמוך על אנשים, אז אמרתי, טוב, אני אעשה הכל, אני לא צריכה אף אחד. שזה קצת ילדותי באיזשהו מקום, ואני דווקא עכשיו עושה תהליך הפוך של פתאום לחזור לעבוד קצת עם אנשים ומפיקים, אני עושה כל מיני שטאפים עם אנשים אחרים, שזה מרענן לי. כן. אבל אתה יודע, זה עניין של כאילו למצוא את האנשים הנכונים, ובסופו של דבר הם היו אנשים מדהימים, אבל פשוט באותה תקופה, באותו שלב. להם, יש עכשיו לחברים הנותרים בעצם מלורן, התפצלתם לשני הרכבים יחסית מצליחים, הם גארדן סיטי מובמנט, את מפרגנת? מפרגנת בטירוף, הייתי כבר באיזה 3 הופעות שלהם, ואני ממש... מה, לא תהיה לי פה תינופת, אני רוצה קצת אקשן. לא ממני. אז את מפרגנת. תגידי, במה המוזיקה שונה, נגיד מה שאת עושה היום מלורן אבי, אם היית צריכה לשים את האצבע, יש איזה שוני? קודם כל אני חושבת שכל הפן היותר שחור, כלומר של כל האלמנט של המוזיקה שחורה וההיפ-הופ והראפ, שהרבה יותר נוכח אצלי מאשר שהיה אצל לורנה. אצל לורנה גם היה יותר השפעות אינדי ורוק וגיטרות. אני זוכר שדרן רדיו אחד שהשווה אתכם לרדיואד. נכון. שזה באמת היה נכון, היינו באמת מאוד מושפעים מרדיואד בהתחלה. והרבה אלקטרוניקה בתוך רוק. נכון. עכשיו זה הרבה יותר אלקטרוניקה, עכשיו זה ממש, כן, מושפע מאלקטרוניקה. יש איזו שליחות פמיניסטית גם במעשה הזה, בעמידה הזאת העצמאית לבד? כן? ברור. האמת, אתה יודע, אני לא מגדירה את עצמי פמיניסטית. כאילו, אני הרבה יותר מאמינה בנשים שפשוט הולכות ועושות דברים, מאשר מדברות על שוויון ונננה, פשוט תעשי ותגרמי לאנשים להתייחס אלייך כמו שאת רוצה שיתייחסו אלייך. אבל כן, ברור, אתה יודע, זה שאני כאילו מאז ומעולם הייתי מופיעה נגיד עם עוד אנשים, אז תמיד חשבו, טוב, היא זמרת, והם כותבים. כן. אז יש בזה משהו כזה, לא, אני גם יודעת להפיק, אני יודעת לנגן. אז בואי נראה להם. תלכי לאזור הבמה בבקשה, ואנחנו נשמע שיר שהפקת וכתבת והלחנת ועשית את הכל. אנחנו נשמע את Was It You? אחד השירים היותר סולידיים של אולמנסקי. מאיפה אני מביא את זה? פשוט המקצב שלו לא נשבר 10,000 פעם ב4 דקות. אז סולידי. Was It You, עדי אולמנסקי, בבקשה. Getting lost just like you and I in a dark room of fog right in front of my eye. Just where you left me, where was it I that left you? Oh God, my head is melting. It's a hazy view. Was it you? Was it you? I cannot see clearly. Do you even remember me? And I cannot see. Do you ever remember me? Oh, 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 wings that I'm trying to spread, they are feeling numb. Keep on falling to the same memories we came from. I miss the feeling of being held in your arms so tight. I
מיד אחרי הפרסומות, אנימה, סייבר גותיקה, פופ פאניקה, ואולי עוד ביטויים ששוברים לי את השיניים בשיחה עם עדי אולמנסקי. כבר חוזרים. הנגר 9, אתם איתנו, ואנחנו עם עדי אולמנסקי. הזכרנו את הסטייל שלך, ובאמת שהפכת גם פה בארץ לסוג של אייקון. יש המון כתבות אופנה איתך, ורעיונות על הבגדים שאת לובשת. את חושבת שזה הכרחי היום בעולמנו המודרני, שיהיה סטייל כל כך ייחודי? אני לא חושבת שזה הכרחי, אני חושבת, אבל, אתה יודע, כאילו, נגיד בעולם, שאתה מסתכל על מוזיקאים, זה כאילו משהו שהוא מאוד מובן מאליו. כן. זה לא חייב להיות משהו מיוחד או שונה או זה, אבל כאילו יש איזו מחשבה על הפקאג', כאילו מי אנחנו, מה אנחנו רוצים להגיד, איך אנחנו נראים, יש, אתה יודע, כן. גם דרך הבגדים, גם דרך הארט, הוידאו, מה שזה לא יהיה, כאילו. נגיד, להקות, סתם, לפני כמה זמן ראיתי את הפיקסיס בארץ, את חושבת שהם היו מצליחים היום, איך שהם נראים, ככה קצת מלאים, קצת... אני לא יודעת, שמע, המוזיקה, כשהמוזיקה באמת מדהימה, אז אני חושבת שזה, כאילו... מנצח הכל, אבל יותר קשה היום לפרוץ, גם אם המוזיקה שלך מדהימה, זה עדיין יותר, אתה צריך לבלוט. וכשאת אומרת פקאג' אז באמת מתכוונת לכל החבילה, זה לא רק האוטפיט שלך, זה הווידאו קליפים, זה עיצוב הבמה שלך. בדיוק, מי אני, למי אני מדברת. אז מה הקו שמוביל אותך? כי אני יודע שיש השפעות מגוונות. למשל, אנימה. יש השפעות מגוונות, גם אנימה וזה, אבל מה שכאילו גם כיף וגם מלחיץ בזה, זה שאני מאוד דינמית בקטע הזה, כאילו אני מאוד הולכת עם מה שבא לי. אז אתה יודע, אנימה באמת היה משהו מאוד נוכח בחיי, אבל נגיד עכשיו אני כבר מרגישה שמאוד התרחקתי. קודם כל, מה זה אנימה, אם מי שלא יודע? אנימה זה, אתה יודע, זה כזה סרטונים יפנים מאוירים, אנימציות, שיש להם סטייל מאוד מסוים, והייתי מאוד מאוד מושפעת מזה, אבל אני ממש נותנת לדברים. ויש גם איזה משהו סייבר גותיקה כזה, נכון? שלנו זה הזכיר את די ארטוורד. נכון, כן, קיבלתי הרבה את ההשוואה הזאת. כן? זה מתסכל. זה מתסכל? הייתי קודם, אני מ-2007. לא, אתה יודע, זה כזה פעם רדיואד, ואז זה הופך להיות עדיין. אבל בסדר, זה תמיד. טוב, לא, בסדר, אבל אנשים צריכים לקטלג לפעמים ולהניח במדפים מסוימים. אבל אנחנו דיברנו לפני השידור, אמרת בדיוק ככה בשינויי כיוון וסטיילינג וסגנון, על מה, לאן הולכים עכשיו? אני מאוד כאילו נותנת לעצמי ללכת עם מה שאני כזה, אתה יודע, מה שאני מרגישה כזה כאילו גם בחיים הפרטיים, וזה מן הסתם מתבטא במוזיקה, אבל אני קצת כזה משנה עכשיו פאזה. גם ברמה המוזיקלית אני הולכת למקומות הרבה יותר מלודיים. כן, שמענו קודם, זה היה שיר ממש כזה סול, פופ. לגמרי. אז יש הרבה השפעות R&B וסול כזה בדברים, ויותר שרה, ויותר כזה חוזרת למקור שלי. וגם השפעות יותר אלקטרוניות כאלה, של אפילו השפעות כזה של האוס בדברים מסוימים, וטראפ וכל מיני דברים כאלה קצת יותר זה. וזהו, זה גם משפיע על, אתה יודע, על איך שאני... מי שלא יודע, טראפ, סגנון ביטים חזק מאוד. כן. עכשיו, ההופעות שלך עובדות בשני מובנים, זאת אומרת, אפשר לשמוע אותך, כמובן, לראות אותך וליהנות מההופעה ולשבת כמו קהל, אבל בדרך כלל זה הרבה יותר טוב במועדון, נכון? ואת רגילה להרקיד אנשים. יש איזה הבדל ככה בין אומן שמופיע ורק בא, את יודעת, לעשות את שלו, לבין ממש להפעיל גם את הקהל? זה תחושת סיפוק שבאמת, כאילו, אי אפשר להסביר כמה זה מדהים, שאתה מקבל פידבק כזה מיידי, אתה יודע, שאתה עושה את המוזיקה שלך, ואתה פשוט רואה אנשים נהנים, זזים, קופצים, כאילו... ובאמת, אולי ההבדל העיקרי שהיה בין ההופעות עם לורנה, הלהקה, לבין הדברים שלי, זה שאני באמת הלכתי למשהו שהוא הרבה יותר מתקשר, כאילו, הרבה יותר מזיז. ואז פתאום לבוא באמת לעשות, נגיד, מסיבה, כזה לעשות 5 שירים, זה כזה, אנשים... אני אישית רקדתי לצלילי המוזיקה שלך במסיבת אוזניות בירושלים לפני שנה, כן? די. ותקלטת למאות אנשים, זה היה פשוט הזוי לראות את אנשים רוקדים, לא שומעים כלום בחוץ, לכולם יש אוזניות עם המוזיקה שאת מנגנת, וזה היה ממש כיף. אז זה ממש, גם בקטע הזה הטובה. תגידי, אבל ההתעסקות הזאת באלקטרוניקה, וכל הזמן להישאר מעודכן, ותוכנות משתנות, והדברים... יש איזה מרדף כזה, מין דטרמיניזם בלתי אפשרי. נכון. לא מפחיד אותך שיום אחד תישארי מאחור, או לא תספיקי את הטרנד, את הטראפ, או את ה... זה האמת, זה מאוד מפחיד. גם אתה יודע, כאילו בעולם, כל ילד בן 18 היום הוא מפיק על, ועושה דברים מטורפים באנגליה, כאילו יש גאונים בני 17. אבל מצד שני זה גם מרגש, כי אתה כל הזמן, כאילו, אתה באמת במרדף, כל הזמן לבדוק בבלוגים, ומה קורה, ומה זה, אז יש בזה משהו כאילו מאוד... ומצד שני, הכיוון הזה של ללכת לדברים יותר סול, וזה, זה אולי משנה... זה מאזן. זאת אולי התשובה בעצם. זה מאזן. לעשות דברים על זמניים כאלה. כן, בדיוק. זה נותן כאילו את שני העולמות, כאילו.
בסופו של דבר שיר טוב הוא שיר טוב, גם הוא יהיה אלקטרוני, עם גיטרות, עם מה שזה. אנחנו מדברים על המון השפעות, והאוס, וטראפ, וסול, וזה. יש משהו ישראלי מקומי? יש איזה משהו שמחבר אותך לפה בקטע? זה קטע, כי אני, כאילו, תמיד לא נעים לי להודות בזה, אבל ממש לא גדלתי על מוזיקה ישראלית. אוקיי. כלומר, ההורים שלי לא שמעו מוזיקה ישראלית בבית, למעט אולי יהודה פוליקר, כאילו, זה בערך הדבר היחיד. אבל, אז תמיד אני מרגישה נורא נבוכה. אין מה להתנצל, זה... יש נגיד אומנים, אתה יודע, אסף אמדורסקי וביתר בנאי, שאני כאילו... כן. כזה, אבל... זה יפה שהזכר דווקא את אלה עם הנגיעות האלקטרוניות לעיתים זהו, בדיוק. שלהם. אתה מבין שזה מה שחיבר אז אותי. בעצם מה שמחבר אותך זה יותר סאונדים. לגמרי. פחות הוויה מקומית. אין ריף מזרחי, כאילו, פתאום. אני מאוד יכולה לאהוב מוזיקה מזרחית, אתה יודע, זוהר ארגוב. ומצד שני, יש איזה קליפ כזה שלך שמתרחש בחתונה. נכון. נכון? זה מה, זה היה מין קריצה כזאת לשירי החתונות ולחפלות? זה היה קריצה, זה קליפ שעשיתי עם וניה היימן, שהוא כן. בעצם הביא את כל הווייב הזה, אבל במקור... שאנחנו מבטיחים לשים בפייסבוק שלנו את הלינק לקליפ הזה. כן. והוא באמת הביא את כל הווייב, כאילו חתונה וחפלה וזה בא מתוך זה שבאמת בשירים שלי הרבה פעמים אני מערבבת כאילו אלמנטים אתניים. כן. אז יש דרבוקות ויש כל מיני כאלה וזה, שזה מצחיק, אני כולי ילדה אשכנזייה, אבל אני מתה על זה, מאז ומעולם. כאילו ממש אוהבת דברים כאלה, אתה יודע. טוב, הגיע הזמן לעוד שיר. יאללה. יאללה? אז קדימה. לכי לאזור הבמה. אנחנו נשמע את One Octave Up. שיר שבתרגום פשוט הוא אוקטבה אחת למעלה. אני מקווה שנדבר רגיל אחר כך. הנה עדי אולמנסקי. I'll put on my boots so I could play in the snow. I'm gonna laugh so hard so that no one will know that I'm a lonely fairy. My wings are really shaky under this white bright glow. I'll put on my boots so I could play in the snow. I'm gonna laugh so hard so that no one will know that I'm a lonely fairy. My wings are really shaky under this white bright glow. Put on my boots so I could play in the snow. I'm gonna laugh so hard so that no one will know that I'm a lonely fairy and my wings are really shaky under this white bright glow. עדי אולמנסקי, עוד מעט אחרי הפרסומות, איך ההורים של עדי מתייחסים לקריירה שלה, והאם היא תמליץ לילדים שלה להיכנס לתחום. פרסומות וחזרנו.
חזרנו, אתם באנגר 9, ואני עם עדי אולמנסקי. עדי, בואי נדבר קצת על הורים, ילדים, שאיפות ופחדים. אמרת באחד הרעיונות שאת לא תמליצי לילדים שלך להיכנס לתחום. קודם כל, האם ההורים שלך תומכים בך? שאלה מורכבת. יש לי אמא דוקטור ואבא שהוא, כאילו בקצור, הם אנשים כאלה, אתה יודע, של אוניברסיטה רציניים. כן. בגדול, אבא שלי מאוד מאוד תומך, ואימא שלי מאוד לא. זה ממש בקיצוניות, אבא שלי בא להופעות שנים, ואימא שלי בקושי הייתה בהופעה אחת, ואני מופיעה כבר איזה 6 שנים בכל מיני מסגרות. וואלה. כן. זה מאוד קשה לה, היא מאוד פוחדת, היא גם כאילו בן אדם מאוד שמרן, והיא פוחדת, אתה יודע, מהתעשייה ומהאנשים, וינצלו אותי, ויאכלו אותי, ואין בזה כסף, וכל ההוכחות האלה שאנחנו מדברים עליהן, זה לא... זה מדהים, אבל אתה יודע, אני זוכרת שבאתי ואמרתי לאמא שלי, אמא, כתבו עליי בגרדיאן, כתבו עליי בזה, תראי זה, ואז היא אמרת לי, בסדר, כנראה לא היה להם מישהו אחר לכתוב עליו, כאילו כאלה, כן. עכשיו, אמא שלי מדהימה, אנחנו הכי קרובות בעולם, היא אישה מדהימה, אבל זה קשה לה. בעניין הקריירה יש חילוקי דעות. אז מפה גם הציטוט הזה שקראתי שאת לא תמליצי? זה לא שאני לא, אני לא אמליץ. תראה, אם הילדים שלי יבחרו ללכת לאן שהם יבחרו, אני אתמוך, זה לא שאני אקשה. אבל אם הייתי צריכה להגיד להם מה כדאי, זה תחום קשה. זה תחום קשה, צריך אור של פיל שאני ממש לא ניחנתי בו, לצערי. ואם יש לך את הכוחות להתמודד, אז זה מדהים. ולך, נגיד, בואי נדבר קצת על הנקודות היותר קשות בדרך הזאת. מה מוריד אותך, ומה עוזר לך להתרומם? תראה, תמיד אנשים מדברים על הקטע של הכסף, שאין יציבות וזה, זה נכון, אבל כאילו לי אישית הדבר שהכי קשה, זה פשוט תחום שאתה כל הזמן מקבל כאלה דקירות בלב, כאילו, זה כאילו, אתה שם את עצמך, ואנשים פשוט, אתה יודע, ואני, כאילו, אני לא יודעת, אולי זה לא נראה, אבל אני מגה רגישה, אני הכי, כאילו, תמיד הרגשתי כזה שכל דבר שאנשים אומרים, כאילו, אין לי, זה, אתה יודע. אז צריך מה, לגדל אור של צריך פיל? לגדל, אני עובדת על זה הרבה שנים, לא בכזאת הצלחה. אז אני מקווה שתוך כמה שנים טובות, גם אמא שלך תקבל, וגם האור שלך יהיה אור של פיל. תגידי, בתוך כל העבודה, אנחנו כל הזמן מדברים על זה שאת מאוד חרוצה ועושה הכל לבד וזה, נשאר זמן כאילו לעצמך, זמן לזוגיות? מה בקטעים האלה? האמת שאני בזוגיות, שמחה ופורה וכיפית. זה לא קל, אתה יודע, זה באמת כאילו, העניין העיקרי זה שאין לי שבתות וחגים. כאילו, אין לי כזה, טוב, יום שבת הולכים לים. כן, גם באנגליה, הימי הראשון הם... לגמרי. אז זהו, אז אתה יודע, זה כן מקשה, אבל מצד שני, הבן זוג שלי בן אדם סופר תומך ומפרגן. תגיד, אני בטוח שהתשובה היא ידועה מראש, אבל אם היית צריכה לבחור בין הצלחה אדירה, קריירה פה בארץ, לבין עכשיו שיחתימו אותך נגיד אוניברסל או איזשהו לייבל ענק מחול ו... חול. בכלל. טוב, אז אנחנו שמחים להיות אחד הצעדים ברזומה שלך לקראת כוכבות... אתה יודע, אני אוהבת את ישראל, כן, זה לא... לקראת כוכבות ענקית בחול. הנה עוד שיר שיבוצע כאן באולפן, כאן באנגר 9, אז בבקשה. לכי אל עמדת המחשוב המטורפת שלך. אולי אפשר לציין שזה שיר ממש חדש, זו פעם שלישית שאני מנגנת אותו, אז אנחנו נציין שזה שיר ממש חדש. וזאת פעם שלישית, סך הכל שעדי מנגנת אותו, קוראים לזה Dreaming About It All, עדי אולמנסקי, הבמה שלך. Let's do it right. Let's do it right. Keep on going. Please don't let go and never leave me on my own. Yeah, I hate the way it feels. Let's keep rolling, even though we're falling. Just can't breathe without you. Yeah, go to sleep now. I dig us deep down. Find by all your peeps now. Your secrets I'll reveal. Your phone, no password. All my questions answered. Oh God, can I disappear? Could you live without me right now? Nothing here beside me right now. Got me dreaming about it all, dreaming about it all. Got me dreaming about it all, dreaming about it all. Could you live without me right now? It's only here beside me right now. Got me dreaming about it all,
changing, I'm rearranging. My ex used to be the same, said there's something wrong with me. I get hazy, am I going crazy? There's nothing here. There's something going on in the air tonight, and I'm taken over by this cat tonight. Feel it in my veins being lit tonight, and I know I'm gonna feel so about that tonight. Didn't mean to hurt my babe tonight, no. God, please don't leave tonight, no. Yo, there's nothing here. Right now, nothing here beside me. Right now, got me dreaming about it all, dreaming about it all. Got me dreaming about it all, dreaming about it all. Could you live without me? Right now, it's slowly here beside me. Right now, got me dreaming about it all, dreaming about it all. Got me dreaming about it all, dreaming about it all. איזה יופי. עדי אולמנסקי, Dreaming About It All, הפסקה קצרה, ואחריה אולמנסקי עונה על השאלון שלנו. מיד חוזרים. חזרנו, אנחנו כאן בהאנגר 9, התוכנית הלייט נייט של ערוץ 9. בזמן הפרסומות, עדי אולמנסקי, האורחת שלנו, השאירה את הקיר שלנו בחתימה שלה. הנה, עכשיו אתם רואים את זה. ועכשיו, עדי, הגענו לשלב השאלון, אבל לפני שאת עונה על השאלון, יש לי שאלה על האנגלית המושלמת הזאת, ואת ממש וירטואוזית בשימוש, כן, איך? האמת שאתה יודע, זה לא שזה בא לי מהבית או משהו, פשוט כאילו המון הקשבה למוזיקה. ותרגול. לגמרי. כאילו, כן. אז מה, כותבים את הראפ כזה, את כותבת? כותבת, מקבלת מלא הערות. מתרגלת. משתפרת. אם כן, הנה השאלון. מה העיר האהובה עלייך? העיר? העיר. לונדון. לונדון. מה את אוהבת בלונדון? אני אוהבת את הסצנה המוזיקלית. את המסיבות גם. מה את אוהבת במודיעין, מיקומך הנוכחי? וואו, זה מזכיר לי את הילדות שלי, כי גדלתי ממש קרוב במבשרת, אז כל מדהים. את זוכרת אפרופו ילדות, עבודת קיץ כזאת בגיל נעורים? מלצרות בברים אפלים בירושלים. תקופות קשות מאוד. טיפים טובים? לא הייתי מדהימה בזה, בוא נגיד. מה את עושה כשאת קמה בבוקר? בודקת את האינסטגרם ושותה כוס קולה. את האינסטגרם ו? שותה כוס קולה. ושותה כוס קולה, על הבוקר. על הבוקר. טוב, כפי שאנחנו רואים, זה לא משפיע עלייך בכלל על המשפט. אני נרכבת מבפנים. כוכבת פופ אמיתית. אם היית צריכה להציל 3 חפצים מהבית שלך, מה היית מצילה? את המחשב שלי, את המוניטורים שלי ואת הארון שלי. ותספרי לנו על משהו טיפשי שעשית בגיל ההתבגרות. ללכת לכוכב נולד. זה כבר היה אחרי גיל ההתבגרות, זה בצבא. לא, זה היה בגיל 18. לא, עשיתי פירסינג מפגר כאן. סמיילי כזה. וואלה. ואז מתי הוצאת אותו? כשנהייתה לי אינפקציה וכל הפנים שלי היו נפוחות. עכשיו אני אולי מבין למה אמא שלך, הדוקטור, לא רוצה שהבת שלה תהיה כוכבת פופ. תגידי, איזה טיפ היית נותנת למי שיש לו פחד במה או פחד קהל? לא לוותר, כאילו הכי פשוט, כי אני בעצמי הייתי הכי פחדנית. באמת? שנית בטירוף. מה, לא היית ילדת שירים פסטיגלים? הייתי ילדה שמתחבאה מאחורי אימא, כי היא פוחדת לדבר עם אנשים. הייתי ממש חרדתית בקטע חברתי, כאילו. לא היית ילדה מופיענית? אז מתי גילית שאת בעצם רוצה... אני לא, אף פעם לא הייתי כזאת, אני פשוט קלטתי שאני טובה ונהנית מלשיר, וממש הכרחתי את עצמי להתמודד עם הפחד. אז יש תקווה. ואני יודע שגם באיזשהו שלב הלכת ללמוד מוזיקה.
נכון. נכון? למדתי בבית גם ספר? הפקה וגם, כן, גם ניגנתי גיטרה המון שנים וזה, אבל הייתי פחדנית, משהו קשה מאוד, כן. עד היום אני די ביישנית. שמח שזה עבר. אוקיי, על אני חוזר הבמה לשאלון שאמור להיות מהיר, אז סליחה שנכנסנו לתוך ה... איך את... זה שאלתי כבר, מיהו האומן שהכי עושה לך אלרגיה? פיטבול. פיטבול. אוקיי. עכשיו נשחק כזה פיטבול מילים, פינג פונג מילים, מהיר. סקס. אהבה. ליידי. יין. שיער. כיף. לגליזציה. סבבה. פופ. לא מילה גסה. טוויטר. חול. אינסטגרם. הבית שלי. היפסטר. בלוגים. קולב. דוגמניות. איגי אזליה. ראפרית לא משהו. סחי. תחילה. תקליטים. חום. משחקי וידאו. טיילר דה קריאטור. טוב. ומצלמה. הבית השני שלי. אוקיי, ואני אוסיף ואני אשאל עוד איזה מחשב. מחשב, החבר הכי טוב שלי. החבר הכי טוב שלך בימים אלה. טוב, עדי, מה אני אאחל לך? איפה תהיי בעוד 10 שנים? בואי נאחל לי יחד. אני אאחל לך. אמן שבריאה היא משפחה בריאה ושמחה. כן. ועושה... ואנחנו נצטרך לדבר רק בסקייפ, כי תגורי באנגליה? אני מקווה, או ב-LA. סתם, לא, אני גם מקווה להיות פה, אבל אתה יודע, נראה לי הדבר הכי חשוב זה שאני אמשיך לעשות מה שאני אוהבת. אז אני מאחל לך את זה מכל הלב. תודה רבה. ואני ממש מודה לך על היום. תודה. זה היה ערב נפלא מבחינתי, ואנחנו נסיים אותו עם עוד נאמבר, כמו נאמבר. שאומרים אצלם באנגליה. אז לכי לך אל אזור הבמה, ואני ממש מודה לך, עדי אולמנסקי. עד כאן תוכניתנו. תודה רבה לעדי, ADI, שהתארחה אצלנו. תודה רבה לכם הצופים בבית, וגם לשואלים בפייסבוק. עדי אולמנסקי תסגור את התוכנית עם אחד הלהיטים שלה, הוריקן גרל. אתם מוזמנים להיכנס בסיום התוכנית לעמוד הפייסבוק שלנו, לצפות באולמנסקי רוקדת בחלל לצד פירמידות בקליפ ללהיט הזה בדיוק. אנחנו הנגר 9, 9 בשלט. סלמת אולמנסקי. Riding up the street on my BMX. My voice is on my red Wilson Dentex. And nothing's gonna stop us in this mess unless I'm aim a shotgun to your chest, bitch. Afternoon boredom, we need salvation. I wanna be a ninja, PDSEN station. ADI's the shit, don't need no fucking donation. Yeah, I'm about to boom your lane creep. Yeah, we wanna be friends with Jesus. We're shitty masterpieces. We're not mediocre like you Flinders till we getting shit done. All these basic bitches who go to private teachers. Well, what's the deal, man? God is not within the preachers. You wanna chill, wanna pay the bill, motherfucker deal. You cannot feel, gotta make you real. Oh, vibe out, I'm all vibe out. Rich darling, never yeah, I'm all vibe out. You won't ever make me learn. I'm a hurricane girl. I'm a hurricane girl. I'm a hurricane girl. I was a beauty for my turn. I'm a hurricane girl. I'm a hurricane girl. I'm a hurricane. Little naughty ID, show us how you move. But we don't fucking care about the music that you produce. Just little naughty ID, show us how you move. Just show us how you move. Just show us how you move. Jesus. Wanna be friends with an it girl, but when I sing you realize I'm a bitch girl. Let go, cause I'm a motherfucking 666 girl. And you so average, you would never be my shit girl. You won't ever make me learn. I'm a hurricane girl. I'm a hurricane girl. I'm a hurricane girl. I'll disappear before it's my turn. I'm a hurricane girl. I'm a hurricane girl. I'm a hurricane. Little naughty ID, show us how you move. But we don't fucking care about the music that you produce. Just little naughty ID, show us how you move. Just show us how you move. Just show us how you move. Jesus.
Thank you.